זאת חוצפה מה שהוא עשה. אני שיגרתי מכתב ליועץ המשפטי לממשלה, עם כל הכבוד חבר הכנסת טיבי צריך להדיח אותו מתפקידו. למה? ככה, כי הוא לא יכול לנסוע על דעת עצמו. מה זאת אומרת? לא יכול להיות מצב שחבר כנסת... הוא לא אמר שהוא מייצג את כנסת ישראל, לא את ממשלת ישראל. אבל הוא אמר שהוא מייצג את אחמד טיבי. תקשיבי, אין דבר כזה, אי אפשר להפריד את אחמד טיבי מחבר כנסת עכשיו בפרלמנט הישראלי. אתה רוצה לייצג את עצמך כאחמד טיבי, תתפטר מתפקידך, תלך תיסע כאדם עצמאי ותשכנע במה שאתה רוצה. לא כחבר כנסת.